מקדשים ששבות ממלאכה בו, בין ביום, בין בלילה, כך שבות עינוי, בין ביום, בין בלילה. וצריך להוסיף מחול על הקודש, בכניסתו ביציאתו, שנאמר, מעיניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב. כלומר, התחיל להתענות, התחיל לצום ולהתענות מערב תשעה הסמוך לעשירי. וכן ביציאה, שוהה בעינויו מעט מלילי 11 סמוך לעשירי, שנאמר, מערב עד ערב תשבטו שבתיכם. הגמרא במסכת ראש השנה בדף ט' דורשת את הפסוק הזה, ועיניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב, וכי בתשעה מטענים, בעלו בעשירי מטענים, התורה אומרת לו בחודש השביעי, בעשור לחודש הזה יום הכיפורים יהיה לכם, בעשור לחודש, לא בתשעה. מה זה בתשעה לחודש? אלא שיש מצווה להוסיף מחול על הקודש. לדעת הרמב״ם, המצווה הזאת עיקרה היא תוספת עינוי. כלומר שצריך להפסיק מהאכילה ושתייה קצת מיום התשעי. לוקח איזה זמן שהוא יום תשעי, שהוא חול, ועושה אותו קודש. מחשיב אותו יום הכיפורים גם כן. בגמרא שם המבואר, לא רק ביום הכיפורים יש את הדין הזה, יכול רק ביום הכיפורים, תמוד לומר תשבטו גם ימים טובים, לא רק ימים טובים, גם בשבתות, שנאמר שבתיכם, ולא רק בכניסתו מוסיף מחול על הקודש, אלא גם ביציאתו, שנאמר, מהערב עד ערב תשבטו שבתיכם. כלומר, שצריך לקחת זמן בערב יום כיפור, ולעשות אותו קודש. ערב יום כיפור שהוא חול. יום תשעי. ועושה אותו קודש. לא אוכל ולא שותה. ולדעת, הרבה פוסקים מהתוספת העינוי, התוספת הזאת היא לא רק על העינוי, אלא גם על איסור המלאכה. שיטת הרמב״ם, איסור המלאכה לא שייך בתוספת, כתוב בפסוק, וכל מלאכה לא תעשו בעצם היום הזה, בעצם היום דווקא. אבל מערב יום הכיפורים אין איסור מלאכה, זה שיטת הרמב״ם. אבל אם תאמר שיש תוספת מחול על הקודש גם בימים טובים וגם בשבתות, שם לא שייך להגיד תוספת לגבי העינוי. יש עינוי בימים טובים ובשבתות, אז התוספת שם לגבי מה נאמרה? לגבי איסור מלאכה. אז לדעת שאר הפוסקים שסוברים שיש איסור, יש מצוות עשה להוסיף מחול על הקודש. לא רק ביום הכיפורים, אלא גם בשבת יש מצווה להוסיף מחול על הקודש. גם בימים טובים יש מצווה להוסיף מחול על הקודש. אז לסברתם, המצווה הזאת היא כוללת שני דברים ביום הכיפורים. גם איסור המלאכה, וגם איסור אכילה ושתייה. זאת אומרת, וככה פסק בשולחן ערוך. מרן פסק את דעת רוב הפוסקים, שמצוות תוספת שייכת לא רק ביום הכיפורים, אלא שייכת גם בימים טובים ובשעה שבתות. וממילא היא נוהגת לא רק לגבי איסור האכילה, אלא גם לגבי איסור מלאכה. אז אם אנחנו יודעים, למשל, שהשקיעה בערב יום הכיפורים, מחר, השקיעה היא ב-20:07. 6:40 זה שקיעה, לדוגמה. 6:40 שקיעה. אנחנו נוהגים הרי שמשקיעת החמה כבר מתחיל בין השמשות, לדעת הגאונים. שבין השמשות מתחיל מיד בשקיעת החמה. וספק יום, ספק לילה. ודאי שמצוות תוספת שנאמרה כאן, היא לא נאמרה בבין השמשות, כי הרי בין השמשות הם עשו מצד עצמו. יש פה חיוב השם תלוי. אז מתי נאמרה הדין הזה של התוספת? מתי נאמר? נאמר קודם בין השמשות. כלומר שצריך להוסיף מחול על הקודש איזשהו זמן לפני השקיעה. אז אם השקיעה לדוגמה, כמו שאמרנו, ב-6:40, איזשהו זמן. לא נאמר כמה שיעור הזמן הזה. כמה יוסיף? רצה להוסיף מעט, מוסיף מעט. רצה להוסיף הרבה, מוסיף הרבה. אבל צריך לקחת זמן שהוא ודאי חול. לא זמן שהוא נכנס בספק. אולי כבר שקעה השמש, אולי לא שקעה השמש, אולי השעון מהיר בדקה אחת, כבר נכנסה שקיעת החמה. לא עד כדי כך לצמצם. אלא לקחת זמן שהוא ודאי חול. ברור לו שעדיין לא שקעה השמש, הוא רואה את השמש עדיין. הנה עדיין יום, והוא לוקח את הזמן הזה והופך אותו, עושה אותו קודש. עושה אותו יום הכיפורים. פורש ממלאכה, פורש מאכילה ושתייה, זה נקרא שהוא מקיים מצוות עשה מן התורה, להוסיף מחול על הקודש. והתוספת הזאת היא לא רק בכניסת היום, אלא גם ביציאת היום. במוצאי יום הכיפורים, גם כן יש מצווה להוסיף זמן שהוא לילה ודאי. הוא יודע שזה לילה, רואה, או לילה גמור. אף על פי כן, לוקח את הזמן הזה, עושה אותו קודש. עדיין לא אוכל ושותה, עדיין לא עושה מלאכה, הופך אותו חול, עושה אותו קודש. מחול עושה אותו קודש. זה נקרא תוספת. מקדש זמן של חול ועושה אותו קודש, מוסיף מחול על הקודש. זה מצוות עשה מן התורה, לדעת הרמב״ם, כמו שאמרנו רק ביום הכיפורים לגבי העינוי, שאר הפוסקים סוברים גם
בימים טובים שבתות, גם לגבי איסור המלאכה, וככה פסק מרא בשולחן ערוך. יש היום חילוק בין הדור שלנו לדורות ההם. בדורות ההם, כותב הרמב״ם, נשים שאוכלות ושותות עד שחשיכה, והן אינן יודעות שיש מצווה לשים לחול על הקודש, הם ממחים בידן, שלא יבואו לעשות בזדון. שהרי אי אפשר שיהיה שוטר בבית כל אחד ואחד להזהיר נשם, ואנחנו אין שיהיו שוגגים ועל יום מזידין, ולכן כל הדומה לזה. כלומר שהדבר הזה, ההלכה הזאת, לא נאמרה בפירוש בתורה. זה רמז. עניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב, רמז שצריך לשים לחול על הקודש. לא דבר מפורש בתורה. כל דבר כזה שהוא לא מפורש בתורה, יש לנו כלל, מוטב יהיו שוגגין ועל יום מזידין. אם אדם יודע שהוא אומר ולא שומעים לו, למה יעשה אותם מזידין? יותר טוב שלא יגיד להם. כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שאינו נשמע. אשרי המדבר על אוזן שומעת. אם האוזן אטרש לא שומעת, למה יגיד לו דברים כאלה, יעשה אותו זדון, הוא שוגג כעת. אנחנו עם ישראל, מוטב יהיו שוגגין ועל יום מזידין. אומרים את הכלל הזה בדבר שאינו מפורש בתורה. דבר המפורש בתורה, אחד יאכל ביום הכיפורים בשוגג. תגיד לו, אנחנו שיהיה שוגג ולא יבא לי המזיד? זה ודאי, דבר המפורש בתורה, מצווה למחות בידו. אבל כאשר זה לא הדבר המפורש, כמו כאן, צריך להוסיף מחול על הקודש. לא כל אחד יודע את זה. נשים, בזמנם, בדורות ההם, לא היו מבינות את הדין הזה. היית אומר לה, צריך לקדש את החול, לעשות אותו קודש. היית אומר לך, עוד לא שקעה השמש, מה אתה רוצה? יום, עוד לא נכנס יום הכיפורים. למה אתה אומר שצריך להפסיק לאכול? לא נכנס להם בשכל. לכן אומר הרמב״ם, אל תגיד להם. זה נאמר בגמרא הדין הזה והרמב״ם הביא אותו להלכה. אבל כתבו האחרונים שבדורות שלנו אכשור דרה. נשים שלנו היום, ברוך השם, אתה אומר לה, היא מקבלת, היא שומעת. אומר, יש מצווה להוסיף חול על הקודש, אומרת כן, תגיד מתי. אולי נוסיף עוד קצת? עוד היא צדיקה יותר ממנו, היא מחמירה יותר ממנו. אומר לה, לא אפשר עד לאכול, אומרת לה, לא, אתה יודע, גמרנו מספיק, תעשה קודש. היא כבר מחמירה יותר. כיוון שזכרו הדור שלנו, שיש לנו כאלה נשים צדקניות, בזכות נשים צדקניות נגאלו, בזכותה העתידי נגאל. אז אם כן, מצווה ללמד אותן את ההלכה הזאת, כל אחד ילמד את אשתו, שיש מצווה להוסיף לאכול על הקודש זמן מסוים. יש אומרים שהזמן הזה הוא כמו שליש השעה. יש אומרים שהזמן הזה הוא חצי שעה. להלכה פסק מרא בשולחן ערוך, אין לו שיעור. אין שיעור. קצת זמן, נגיד זמן מוגדר של 5 דקות, שזה ברור לו שזה יום, את הזמן הזה עושה אותו קודש. אבל לא ייכנס בספק, לא יכניס את עצמו בספק של תורה, לא יצמצם את הזמן הזה כל כך, עד כדי שיבואו לחילול שבת או חילול ימים טובים. השנה יום הכיפורים יוצא בשבת, אם הוא מחכה עד הרגע האחרון, יכול חס ושלום לחלל את השבת ולחלל את יום הכיפורים. יום הכיפורים שהוא היום המכפה, עשה בו עבירות, לכן יפרוש זמן ברור ומוגדר. שהוא יום ודאי, יפרוש בו מעשיית המלאכה, יפרוש בו מהאכילה ושתייה, ובזה יקיים את ההלכה הזאת כפשוטה. יש עוד דרשה שרבותינו דורשו מהפסוק הזה, ועניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב. מה זה בתשעה לחודש? שואלת הגמרא שם, וכי יש עינוי בתשעה, אלא כל האוכל ביום תשעי מעלה עליו הכתוב, כאילו התענה תשעי ועשירי. כותב הראש, משל למה הדבר דומה? מלך שגזע עד בנו יום אחד תענית שלא יאכל ולא ישתה, ואמר לעבדיו, תאכילו אותו ותשקו אותו יום אחד קודם, כדי שיהיה לו כוח לעמוד בגזרה שגזרתי עליו שיצום יום אחד. ככה כאן, הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו יום אחד בשנה לא לאכול ולא לשתות. זאת אומרת, עשה מן התורה, וגם יש בלא תעשה שיש בכרת. כן? תעשה ולא תעשה יש כאן. אדם שצם ביום הכיפורים, הוא לא מקיים רק מצווה אחת, מקיים שתי מצוות, מצוות עשה וגם מצוות לא תעשה. אדם שאוכל ביום הכיפורים, מבטל עשה ועובר על לא תעשה, ויש בזה איסור כרת. ככל הנפש אשר לא תעונה, ונחתה הנפש היא מעמה. זה עוון חמור. אז אם כן, זוכים לקיים את המצוות האלה ביום הכיפורים, אומר הקדוש ברוך הוא, תאכלו ביום שקודם לכן. לכן אמר, ועניתם את נפשכם בתשעה. הוציא את זה דרך עינוי לומר, אתה תאכל ותשתה, ואני נותן לך שכר כאילו צמת יומיים. ולכן יש מצווה גמורה לאכול מחר, החל מהבוקר, אחרי תפילת שחרית, יש מצווה לאכול, להרבות באכילה ושתייה במשך כל היום כולו. לכל הפחות, סעודה אחת אדם יאכל אותה על הפת. לכל הפחות סעודה אחת. ולא דומה סעודה המפסקת הזאת
לסעודה המפסקת שעושים בערב תשעה באב. מישהו שאל את השאלה הזאת קודם. בערב תשעה באב, מה עושים בסעודה המפסקת? אוכלים תבשיל אחד, אוכלים בנהג שנוהגים באבילות, כמו שלמדנו אז, שאלה. מחר לא נקרא אבילות, אלא יום של אבל, הוא יום טוב. מחר נקרא יום טוב. ולכן, מרבים בו באכילה ושתייה. אוכלים בו מאכלים, תבשילים משובחים, מאכלים טובים, אוכלים בערב עם הכיפורים. גם הסעודה המפסקת יכול לאכול כמה תבשילים שרוצה. רק שנוהגים שלא לאכול דגים בסעודה המפסקת, משום שדגים מרבים את הזרע שלא יבוא חס ושלום לידי קרי ביום הכיפורים. וכן נוהגים שלא אוכלים מאכלי חלב וגבינות בסעודה המפסקת. וכן נוהגים שלא אוכלים מאכלי בשר, בשר בקר. אבל לאכול עוף, אפשר לאכול עוף, וכן שאר כל מיני תבשילים, קטניות וכאלה מאכלים, יכול להרבות בתבשילים ככל שרוצה, אפילו מעלה שולחנו כסעודה שלמה בשעתו. ברבורים וסלב במיני עופות, בלי דגים. כן? וסמחשי, קובה, מה שרוצה יכול. רק לא יאכל דגים ולא יאכל בשר, בשר מכביד מאוד. והדגים, כמו שאמרנו, מאכלי חלב גם כן יש להם הבעיה הזאת, גם מרבים כיחו וניעו. לכן שאדם ימנע מהדברים האלה, בכל זאת בבוקר מותר. מי שרוצה לאכול דגים בסעודה של הבוקר, יאכל דגים בסעודה של הבוקר. אבל בסעודה המפסקת, ימנע מלאכול דגים. יש מחלוקת אם המצווה הזאת היא מצווה מדאורייתא או מדרבנן. מראה בשולחן ערוך בסימן תק"ע, בסוף הסימן כותב שלדעת הרמב״ם, זה מצוות עשה מן התורה, לאכול מחר. אם כן, יש בזה חשיבות גדולה, שאדם יאכל מחר, ואפילו תענית חלום, אסור להתענות בערב יום הכיפורים. הלא אדם שבשבת קם בבוקר, הפוך, ישר, עקום, בגלל איזה חלום שהיה לו, אז מה הדין? מותר לו להתענות, אם נפשו האבלה עליו מאוד, דואבת מאוד, על החלום שהיה לו, מותר לו להתענות אפילו ביום שבת. אבל אם קרה לו מקרה כזה מחר, אסור להתענות. ערב יום הכיפורים, חייבים לאכול ולשתות. ולכן מצווה למעט בתלמוד תורה, בערב יום הכיפורים, כל שכן למעט במלאכתו, שלא לעשות מלאכה בערב יום הכיפורים, כדי שיהיה לו זמן לאכול ולשתות. וכל מי שעושה מלאכה בערב יום הכיפורים, לא רואה סימן ברכה באותה המלאכה. לכן, בעיקר אחר חצות, זה נקרא כמו יום טוב היום הזה, אסור לאכול ולשתות, חובה לאכול ולשתות, נקרא טוב, חובה לאכול ולשתות, לא ירבה, לא יעשה מלאכה, ולא ימעט קצת בלימוד כדי שיוכל לאכול ולשתות. מה רצית לשאול? אפשר לבנות סוכה מחר, אפשר? כן, מה רצית לשאול אתה? יופי, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, רבי חמק אשר אמן, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות אתכם.